עלות במקום ללה, גלשווילי מגן. בסופו של דבר, מה שהוא רצה מה שהיה צריך להיות מלכתחילה, שגלשווילי יגנס במקום יזו, זה מה שקרה. באמת תהיה הזדמנות ענקית להתחיל עונה עם 12 נקודות וממש להידבק לחלק העליון של הטבלה. כן, אחר כך יהיה לו מפגש בית מול הפועל תל אביב, ובינתיים הכדור בידיים של בוריס קליימן. בית"ר ירושלים יוצאת קדימה, הכדור אל שכטר. שלושה מול שניים, ארבטמן רוצה את הכדור ומקבל אותו, הוא לא בנבדל, אבל עכשיו הוא כבר מכוסה. ארבטמן עוצר, מחפש את דילסון לידו. דילסון עכשיו לא היוות, יכניס כדור וממן, הכדור עדיין במגרש, וארבטמן לא מגיע, ועכשיו הכדור מוח. שש דקות לסיום, יזביץ' בתמונה, הכדור עולה לתוך החווה, והנה ההזדמנות, והדרדלה הזו, שש לא מארבטמן. עוד טעות של רועדה במשחק באמת שהוא לא ירצה לזכור. שליטה של הפועל חיפה עם הרבה מאוד טעויות של ביתר. אני לא יכול לשפוט את ביתר כי אני מבין שהם פשוט ביום רע מאוד. במחצית השנייה ביתר לוחצת יותר. תמשיכו ונמשיך. בוא נראה את פלקוצ'נקו. הספורט דירקטור מביט ורואה את ממן. עדיין חנן ממן, כבר לא. הרבה שחקנים באדום שם. פלטהאוזן עם אינסטינקט פנטסטי. הכדור פגע שם בפיניירו, קפץ למעלה, תשמע, זה לא עצירה פשוטה. עוד כדור קרן עולה. האם הפועל חיפה מפנטזים על שער רביעי? חנן ממן שולח את הכדור, אין שם נבדל, ותראו את ארבטמן, כמה שהוא חופשי, ארבטמן! עצירה פשוטה. עוד כדור קרן עולה. האם הפועל חיפה מפנטזים על שער רביעי? חנן ממן שולח את הכדור, אין שם נבדל, ותראו את ארבטמן, כמה שהוא חופשי, ארבטמן! 4-0 הפועל חיפה! אתם רואים נכון! אתם רואים נכון! ביתר ירושלים מתרסקת! לראות עוד מתפרצת קלאסית, הפועל חיפה פשוט עושה כיף על קר הדשא. פלקוצ'נקו שולח את הכדור הזה לממן, ממן עוצר. יש לו ברחבה שלושה, ממן מעביר את הכדור, ואין החמישי, אין שער חמישי, יש שריקת סיום, תשמעו את הקהל. 5,900 צופים כאן, רובם באדום.